בכלל לא היית. כשאני באתי הנה ב-43 לא היה קרן. היו זיתים והיו תמרים. ושני הענפים האלה... לא היו במקווה. לא היו במקווה, אבל אלה, יש זיתים. אז אני עבדתי קצת בזיתים, נכון. אני לא יודע אם זה יגיד לך משהו. הזיתים האלה היו בשטח בית אדום. זה היה מטע עוד מזמן של הגרמנים שהיו פה ושהם השאירו את ה... הם נטו את העצים האלה. אבל זה היו זיתים בשמן. ופה חשבו, רוצים זיתים למאכל. אז לקחו וגזמו את העצים, ועשו להם הרכבות ראש, והרכיבו על זה זנים של זית גדול למאכל. אז בהתחלה היה מלחמה חזקה והיה בעיות של התקפות של מזיקים. ואני עזרתי שם, עזרתי. אני לא יודע שעשיתי את זה היום, כי זיכרונות לא בכלל מעניין. אמרו לי, אני הייתי שם, יצאתי שם לבד. ונתנו לי מרסס גב. מרסס גב לבד שקל אולי 20 קילו, כי הוא היה מברזל, לא כמו היום שהוא... פלסטיק לא היה, גם פח לא היה שם. אלא הוא היה מגרמניה, ושם עשו את זה, זה מסיבי. אז את הבסיס קרף הזה, שמו חום העברה נגד המזיקים. היה שם קרה של בטון שמים, מים היו קרה, זרם קבוע. היה לנו ספוק מסוימת, זרם קטן שכל הזמן זה נחשב. הייתי צריך למלא את המרסס, להרים אותו לגב, וזה היה הקושי. זה כל כך כבד, להרים כמו תרמיל, תרמיל גב, לשים אותו, לרוץ בין היציאים, לרסס יום שלם, בחום גדול. עוד לא היה המצאה שלי, המצאה. רצים שם חביב. אומרת חביב, למה? אם היה חביב, הייתי קודם כל מרים את המרסס על החביב. זה בערך לגובה של בן אדם חביב, נכון? כן. ואז היה לי יותר קל... לרתום את זה לב. כן, לחקור את זה. לגוף. עכשיו היה עוד פטנט. שבין הזיתים, הזיתים היו, ובין בין השורות של הזיתים, זרו תירס. אז לפעמים הלכתי גם להשקות את התירס הזה. בלתי קשור עם הריסוס. פתחתי את המים, מוטטתי את המים. גם כן, אני הייתי לפעמים. לפעמים מבוקר ועד שקיעת החמה אני הייתי שם, לא ראיתי בן אדם. משונה, לא? עד כמה שצמחו עליו. בן כמה היית? הייתי בן 18. ילד. מה? ילד. בן 18. זאת אומרת... נתנו לי קרדיט גדול, אני יודע, אני לא ראיתי לא מנהל ולא... אני מאוד שמחתי אם קרה שבא מישהו להסתכל מה שאני עושה, פעם אחת ביום אולי. אני גם לא ידעתי מתי ללכת הביתה. כן. זה לפי השמש על ההלכה. בוא נחזור למקווה. אתה לומד במקווה, כמה שנים למדת שם? שנתיים. ונגמרות השנתיים האלה, תחת חסות מי אתה? מי מכוון אותך? זה
באמצע תקופה שהיינו במקווה, היום זה כבר קשה להגיד לי אם זה היה אחרי שנה או אחרי שנה וחצי, הלכנו לגיוס עבודה בטירת צבי למשך שבועיים שלושה. כמו שיש היום מחנה עבודה, מחנה עבודה, בית ספר, בני עקיבא, לא משנה. מאוד התלהבנו לקראת צבי, כי לקראת צבי היו אנשים שמאוד קיבלו אותנו מאוד יפה. משם צמח רעיון שאולי אחרי גמר שאנחנו נגמור את מקווה אנחנו רוצים להצטרף לקיר עצמי. אנחנו? מי זה אנחנו? היה כל המחזור של... מחזור, 30 איש. תמנה מישהו שאני מכירה. שהיה בגיוס עבודה הזה, צבי גבריה, מנחם הס, שלמה שיכמן. קיר עצמי זה היה גם תקופה של פסח, אני זוכר. אני זוכר שהיינו בסדר, היה לנו סדר בקיר הצבי, והיינו, ערך לנו את הסדר מהאור. לא יודע, מספק להכיר אותו. בכל אופן, משפחה שלו... והוא נתן לנו סדר במועדון נועה, ואחרי שגמרנו את הסדר, נכנסנו לחדר אוכל, שחברים עשו את הסדר, ולא כמו היום, עשו סדר ל... כללי של כל החברים. לא היו כל כך הרבה, לא היו מאות אנשים, עשו את הסדר. מה הסדר היה? היו ריקודים סוערים. באמת? יהושע ברוכי. זכרונו לברכה. זה היה דוד של דני. הוא הרקיד את כולם. אנשים צעירים. ושמחים. מה? אין לי שמחים. בלעות היו... לא היו מעגלים נפרדים. רקדו אחרי הסדר, היו סמדר. כן. אז אתה חוזר למקווה בהחלטה שזה היה בהחלטה טוב? בהחלטה שאנחנו רוצים ללכת לקיר הצבי. כן. כן. ואז בא למקווה לקראת גמר של מקווה, בא חברנו שאומר שהוא היה מזכיר של קיבוץ הרבי. אני לא יודע אם זה היה תואר רשמי, מזכיר או ראש או... כן. זה אני כבר לא יכול לזכור. ונתחיל. אתם לא יכולים ללכת לטיר הצבי, כי אמרנו לטיר הצבי שהם מספיק אנושיים, והם לא יכולים לתלות אתכם. אתם רוצים, אנחנו מוכנים שאתם יכולים לסדר. לא היה נראה לנו, היה קצת... לא נראה? מה ידעתם על שדה אליהו? לא ידענו שום דבר, כי לא היינו. אז ככה נזרק המשימה, אנחנו כילדים טובים, לא... ניסינו לדבר, לשכנע, סוף אנחנו... עורדים את הפקלט, מגיעים לשדה אליהו, שדה אליהו זה בדיוק היה אחרי המעבר למחנה החדש, כן. זאת אומרת למקום שהיום כן. שדה אליהו מוקמת, אבל עוד לא היו מספיק קירות, וזורקים אותנו ב... יש שם עמדה. במחנה היה שם איזה עמדה, ועמדה, והיה מעץ, באמצע איזה מילוך הצץ. שם היינו גרים, כמה זמן, כמה שבועות, שבועות ולא רואים, חודשים.
אומרת, כל העניין הזה, חדר אוכל והכל כבר במקום פה. זאת אומרת, כל פעם צריך ללכת לישון, צריך לרדת עד לשם, רוב הציבור שהיה אז פה, כבר היה גר פה. בסוף, בכל אופן, מה שאני זוכר איפה, העבירו גם אותנו אחרי כמה זמן, באחד השיכונים הזמניים, זה היה... אני לא בטוח אם זה השיכון הראשון או השני, כל הזמן. זה היה הכי מרשים, איפה היום מחסן בגדים. כן. מחסן בגדים ראשון. לא, כל התוספות היה לא רואה. זה היה בית, שהיו כמה מחולק חדרים, שחלק היה מחסן בגדים, חלק היה מחסן ילדים, חדר אחד שלישי, שם הכניסו אותנו, חדר על יד היה מועדון של הנוער, שהיה הנוער, קבוצת נוער. התימנים? התימנים, את קבוצת נוער ראשון, שני, זה בזמנים האלה. שם הם היו מקבלים את השיעורים אחרי הצורה. והחיסרון הגדול היה שלא היה תקרה. זאת אומרת, היה גג, בלי תקרה, וקירות. היו רעפים. כן. ועד שמה, מה שמספרים, בצד שמאל, בצד, כל מילה עד שמה, כאילו הייתי פתוח במה. כן. מעניין, קצת לפעילות, שומעים מה המסן, בחורות יש לו ביחד, אני מספר. והיה, למה גם זה היה הפריע כל כך? כי זה הזמן שעושים אותנו לפקק. כל עבודה שצריכים, עבודה עונתית, אז פעם זורקים פה, פעם זורקים שם, איפה שנחוץ. וגם היינו צריכים אחד לחודש, שבוע בחודש היינו צריכים לשמוע. היו הרבה שומרים. היה גם שמירה על המחנה בלילה, יש שמירה צדות היום, יש כאלה שהיו סיורים בלילה. בקיצור, אז אם אני הייתי צריך לשמוע שבוע בתוך חודש, ואני צריך לישון, ועל ידי מדברים, או שאני מתחיל לשמוע שיעור מצד ימין. שיעור שמתחיל. אי אפשר. היו מורים, מורים טובים, אבל... קצת סוגה. דבר אחד אני רוצה להגיד לך, אני גולה עכשיו, נאיים על זה. אני רק רוצה להגיד, זה אני רוצה לסיים. באנו לשדה אליהו, אנחנו היינו בני 18. ההורי שדה אליהו הוותיקים, 22, 23. אבל זה לא היה כמו היום. כשמישהו אמר לך אולי תיכנס אחרי הצהריים ותשתה איתנו כוס קפה, כלל לא הכירו דבר כזה. אולי לא היה להם קפה והם לא שתו אחרי הצהריים. אני אגיד לך, אבל תה היה. טוב. הם היו ברובם כבר נשואים. כן. חלק קטן עם ילדים, וחלק נשאו בלי ילדים. והמרחק של החמש שנים היה... גדול מאוד. גדול. עכשיו, אנחנו 70 פלוס, וחמש שנים נשארו חמש שנים. אבל ההבדל נמחה. הם זקנים. כן.
להסתיר ממך, זהו. אני רוצה משהו לשאול אותך. כן. אתה אומר שבאת בגלל שלא אפשרו לכם ללכת לטירת צבי, אבל היית פה ולא חייבו אותך להישאר. היו תנאים מאוד קשים, ואני מבינה שרצית במחשבה שלך לבנות את הארץ, וזאת הייתה הדרך. לכולם היה קשה, נכון? לכולם היה קשה. ולו היית קם ואומר, לא טוב לי פה, מה הייתה האלטרנטיבה שלך? לאן היית הולך? האלטרנטיבה הייתה ללכת העירה ולחפש איזושהי עבודה מזדמנת. גם שם לא לקקו דבש. גם שם לא, כי התנאים היו לא לגמרי אחרים מה שהיום ביותר. והסתפקו במועד, ולא בכלל הדרישות היו, אני לא יודע, עכשיו אנחנו נתפסנו בדבר שצריך לעשות משהו לבנות. בתוך השממה פה, כי זה היה, באמת היה שממה עם כמה בתים, מה היה? היום שאתה מסתכל על החיים שלך בשדה אליהו, בינתיים מילית הרבה תפקידים חשובים, היית מרכז ענף והיית מזכיר פנים והיית בוועדת חברים, במבט לאחור שאתה מסתכל על כברת דרך רצינית שעשית, יש לך הרגשה שאולי טעית, אולי היית צריך לבחור דרך אחרת? יראה, אנחנו עשינו את הדברים מתוך שהיה לנו סיפוק מלא של סיפוק. היום להגיד, אם תיוולד עוד פעם, היית עוד פעם עושה את זה, זה קשה מאוד לענות השאלה הזאת. כי בדרך הזו כבר היו כמה גם מחשבות, זה לא הלך ככה הכל על ימי מלוכות. אבל אנחנו כל הזמן עבדנו ועשינו, מפני מה החזיק אותנו חשבתי? שבסוף של דבר אנחנו ראינו שזה מצליח. כן? לא התייאשנו כי ראינו שאנחנו מתקדמים כל הזמן. מפתחים ענף כמו מתגר או משהו, ועובדים כמו משוגעים ולא נמצאים ויוצאים בערב ובבוקר מוקדם וחוזרים אחרי הצהריים. אבל מביאים פרנסה. רואים שבסוף שנה שהבילנס הוא חיובי ושמתקדמים וכל שנה עוד קצת זה מצליח. שמואל, מה האכזבה הכי קשה שלך? האכזבה, אמרת שהיו אכזבות. להישאר למי שילדים נמצאים פה. זה מאוד קשה. כי אפילו אם אני יכול להגיד להם שטוב להם איפה שהם נמצאים, לא טוב השם. שאני יודע שאני יכול להגיד, אני מסודר, כאילו יכול. כן. אבל זה טוב. טוב לאנשים שיכולים לשכם. כי זה גם כן, אני אגיד על מה שאומרים. הידיע זה שאנחנו נשארנו פה שכם שניים, אז אני קצת איבדתי את הקשר. את הקשר עם אדון, כל זמן שהם היו פה, אז היה לי יותר קשר מאנשים צעירים.
ככה אם זה ככה נותק. אבל היום אתה יכול להגיד שברור, בקיבוץ כזה גדול לא יכולים להיות ידידים של כולם, אבל אתה יכול ככה לעצום עיניים ולהגיד שיש לך פה 10 ידידים נאמנים. אני אגיד לך, יש להבחין בין ידידות אמת לידידות מאורגנת. אינני יודע, זה לא בדיוק הביטוי הזה. לידידות מטעם. זאת אומרת, אני יודע שאני פה, יש לי כל מיני דברים טובים שהקיבוץ מספק, והוא דואג לי, כי זה מתפקידו לעשות. אבל יש הבדל בין זה ובין שיש לי ממש ידידים. זאת אומרת, מה זאת אומרת ממש ידידים? שאין להם סיבה, לא בגלל... להחליף, לדבר, להחליף מילה, לפעמים לא נמצאים במצב רוח כל כך טוב. יש איזשהם בעיות. זה חוויה שלי, אני יכול לספר לו, והוא ישמע אותי, אולי לא יכול לעזור לי כל כך, אבל לפחות הוא... יקשיב לי. הוא יקשיב ויעיר לי. אני יודע שאני יכול לסמוך עליו. זה טוב שיש לי. כן. יש? זה... בעיה קשה. מאכזב. כן. טוב. יהודית,